אז מה שחייב היה לקרות זה לקחת סכין ולחתוך את התקציבים, את השומן שבתקציבים, ופה אתה מדבר על סדרה של משרדי ממשלה קיקיוניים, שהמציאו אותם רק בתור דבק שמחזיק את הממשלה הזאת ביחד, שאף אחד מאיתנו לא ראה שום שירות מזה, חוץ מזה שחור שחור, כאילו בראש ראשו נמצא בעצם משרד המודיעין, שלא עושה כלום ולא עשה כלום, ולקחת את המשרדים הללו ולצמצם או לחתוך שם באופן קיצוני, לבוא ולהגיד, הקואליציה לא תתפרק במצב כזה של מלחמה, אפשר לנו לצמצם להם את התקציבים, אז לעשות משהו גורף, ולעשות משהו במשרדים הקיקיוניים, להוציא משם את הכספים, הוא בא לציון גואל.